בוס, בוא נחכה בחוץ. תכניס אותו ותעשה עליו חיפוש יסודי. תסתובב. תסתובב אליי. וואה, מה יש לנו כאן? אחי, זה לא מה שאתה חושב. לא מה שאני חושב, בוס, הוא נקי. בוא, תשב. בסדר, תשאירו אותנו לבד. אז שנשתה משהו? יאללה, תפתיע אותו. ויטמינצ'יק, סחטן, טעם בטן. טוב, אז שניגש לעניינים. אז מי שלח אותך לכאן? שלחה אותי משפחת חרטה כלשהי. משפחת חרטה כלשהי. תמיד אפשר לסמוך עליהם. טוב, אז קרא לי את החומר. החומר? כן. הנה. זה החומר. זה החומר הכי טוב שקיים היום בשוק. מה זה? זה סוכר! זה לא! זה כן! עוגמניה! שלך? לא, שלך. הלו! הלו! כן, אמא. טוב, אמא. אני יותר בשקט. טוב, אמא. ביי. תשמע, נשאר לנו איזה 30 שניות ככה לעבודה. אני רואה שהשיחה הזאת לא מתקדמת, אז נראה לי נהרוג אותך. למה? אתה יודע מה? בוא נעשה משחק. אני שם את האקדח תחת לאחד מהכובעים, ואם יתמזל מזלך, אולי תצא מכאן לחיים. אנדלדינו, הלכתי לקזינו, שם מצאתי אסימון וזכיתי במיליון. בום בום בום, אתה תמות היום, אני אספור עד 10, אתה תגמור בקבר. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, אליעזר גזר. מה? לא, בבקשה, אני עושה את זה. אין מה לעשות.